תראו את הפריחה. לכל מי שאוהב לטייל בטבע, זמן הפריחה הוא זמן מעולה. פרחים רבים נפתחים, וזה הזמן ליהנות מהם. מה קורה באביב שגורם לפרחים לפרוח? לקראת האביב אנחנו רואים שדות מלאים בפרחים פורחים, ואנחנו מאוד נהנים מזה. הדבר הכי יפה לראות בפרח זה שהוא פורח. אנחנו מסתכלים על חיות, אנחנו נהנים לראות אותם זזים. הם זזים בעזרת השרירים שיש להם. לפרחים אין שרירים, אז איך הם זזים? תהליך הגדילה של הפרח לוקח זמן, אבל הפריחה קורית ביום אחד. כמעט כמו קסם, הפרח נפתח. גם הפרחים על העצים פורחים באביב. אז איך הצמחים עושים את זה? איך הם זזים ללא שרירים? אנחנו צריכים לחשוב מה קורה לפני האביב. יש לכם רעיון? אם אמרתם אור השמש, זה באמת משהו שצמחים צריכים. אבל דבר משמעותי הוא גשם. ממש לפני האביב, נגמר החורף, יורד גשם. הפרחים שואבים מים מהשורשים. כמו כל הדברים החיים, פרחים צריכים מים כדי לגדול. והמים עוזרים לפרחים להתרומם. ועם ההתרוממות, הם נפתחים. זה הכוח של המים. כמה יפה היא הפריחה. עוד טיול הגיע לסיומו. מקווים שהסרטון עשה לכם חשק לצאת לטייל. אם אהבתם את הטיול והפריחה והפרחים, תעשו לנו לייק שהסרטון יגיע לעוד אנשים, תרצו להירשם כמנוי, תוכלו גם לצאת איתנו לטיול הבא. נתראה בהמשך. חג אביב שמח.